תראה, נאות הכיכר, אנחנו כבר ישבנו שם במשק הזה כבר 10 שנים. והיום, זה כבר לא סוד, אבל אחד הפרטנרים שלנו היה אלברט, אברהם הנדלר, האלוף. והוא גם השקיע כסף יחד איתנו שם, הוא אמנם לא יכול היה לבוא להיות, כי הוא היה צריך להיות בצבא. אבל באחת הפגישות, אז הוא, אני מתייעץ, אני אומר לו, אני לא יודע מה לעשות, נשמע, עולה לנו עורכי דין וכל הגורמים שצריכים לעזור לנו להישאר שם, זה עולה הון כסף, ותקציבים לא קיבלנו, ואף אחד לא רוצה אותנו בדיוק. אז הוא אומר לי, שמירום, הוא היה קצת בשביל ההומור, משבש קצת את השם, הוא אמר לי, שמירום, תגיד, מה המטרה? אצלו, בבסיס הוא איש צבא, והדברים פשוטים, מה המטרה? המטרה שאפשר לחיות כאן? שאפשר לגדל פה את הילדים, שאפשר לשים פה מזגנים, אפשר להתפרנס. אני אז נסעתי עם מרצדס, יחסית חדשה, עם מזגן. זאת אומרת, זה עובד. אתה יכול... תראה, המטרה הושגה, אז אתה יכול לוותר להם. בבית של אמירם בגליל בעין כמונים, ליתר דיוק בחדר העבודה, נותרה חוות נאות הכיכר בתוך תיקים עציבים. בין המסמכים והספרים שבחדר הונחת גם תמונתו של אלברט מנדלר, השותף הסמוי, זה שאמירם דיבר עליו לפני דקותיים. המבט הנינוח שעל פניו כאילו נושף קלות באורפו של אמירם ואומר, שמירום, אחרי כל השנים שחלפו אתה באמת יכול לוותר להם. כלומר, לוותר על נאות הכיכר. אבל גם הריטואל הזה, לא תאמינו, נמשך כבר שנים, אולם לאחרונה נראה כי צפירת עיזים קטנטנה הצליחה במקום שבו אלברט נכשל לחלוטין. אמירה מסכים לוותר, אם כי הציב תנאים. כך למשל, דרש שאירוע היובל להקמת החווה בנאות הכיכר יצוין במקום שבו הכל התחיל, ולמען הצדק הפואטי, ביקש להכין גם סרט קצר. ב-59, מה זה עלינו? ב-59 זה כבר יבשיל, אתה יודע, זה כמו בפרומו, זה כבר יבשיל. כבר הצלחנו לאסוף כסף מאליאש ומאלברט ומרוג'ר ומאח של רוג'ר וממוישה ומיאנקול וכל זה, בשביל לקנות עדר עגלים. למה עדר עגלים? ידענו שיש מראה, וידענו שזה מראה מתחדש, וידענו שזה על מעיינות מלוכים. הכל ידענו, וידענו שיש לו ערך מזין, אבל אנחנו לא ידענו אם החיות שילכו על זה ויאכלו רק את זה, אם הם לא יחטפו הרעלת מלח, ואז הם יהיו, או שהם ימותו, או שהם לא יגדלו ולא יקבלו משקל, אז מה עשינו? בנקודה הזאת של הסיפור, אמירה מתעקש למסור את מלוא הפרטים. איך חכו את הקרקע מהמדינה הצעירה שלא ממש התעניינה באזור הנשכח של כיכר סדום, ואיך, איפה ולמה חיפשו דווקא ברודזיה עדר עגלים אדומים. חדשים חדשים. נולדו היום. בינתיים במשק עין כמונים של היום, צפירת העיזים שסגרה את העסקה עם אמירם מזכירה שמדובר בסרט קצר, 30 דקות לכל היותר, ושהעלילה חייבת להתקדם בזריזות לפני שתתבגר לעיזה קשישה בטרם הסתיימו הצילומים. לפיכך, אמירם נוטל את אשתו הראשונה, דרורה,
יורד אל הכיכר ומקושש את מעט השותפים שנותרו בחיים או אלה שנותר עמם בקשר. עליהם מצטרפים כמה מבניהם של השותפים לשעבר, עובדים מסורים ועוד אחד, אבי אסף מדמון ישמו, נציג לא בהכרח מייצג של מושב נאות הכיכר של היום. אוי, הלב קמה על האנשים מהסוג הזה, האנשים שבאמת נטעו, יצרו, עשו, בנו, ויותר מהכל, יותר מהכל, הניחו את אבן הפינה להתיישבות. 3,800 שנה המקום הזה נטוש עזוב, סדום ועמורה, חורבה ויובש, ארץ מלאכה לא נושאת פרי, ארץ מקוללת, ופתאום הציינות באה, תוקעת יתד. זהו סיפור על מעשה יצירה, על הקמת יישוב חדש במדבר עצום זה, בריחוק 11 קילומטר מים המלח. זהו סיפור על נאות הכיכר. בימי אברהם לא נמצאו 10 צדיקים במקום. רגע, פה היה חלקה א', חלקה ב' וחלקה ג'. בג' הייתה מלוכה מאוד מאוד. עד היום רואים איזה עצים קטנים מאוד. גם מדהים, 6 מטר, 7 מטר. גידול ראשון שהחלו לטפחו כאן, אחרי הפסקה של אלפי שנים, הוא הדקל. בשנת 1959, עם ייסודה של נאות הכיכר, ניתעו לראשונה מטעי דקלים על פני שטח של 40 דונם בלבד. אחר כך הנהיגו שיטות גידול חדשות. שורשי העצים שוקעו כמטר אחד באדמה למען ייטיבו לספוג את הלחות המועטה. היה מצד, מגבעה הזאת לגבעה הזאת הייתה גדר ושער, וזה היה מוכן לקראת ההגעה של העגלים הנה. וכשהגיעו העגלים פתחו את הארגז. לא הגיעו פרות פחתים ליטה? אחר כך פרות. אחר כך. שלב ראשון זה היה עגלים. זהו סיפור המעשה על צעירים וצעירות המבקשים להחיות את האדמה שהייתה שוממה ועזובה במשך אלפי שנים. אני עבדתי פה בחקר מקורות מים. ראינו שזה ירוק, הרבה צמחייה, ירוק כל השנה, ואנחנו רצינו לעשות משהו לעצמנו בעצם, שזה אחר כך השתלב גם בציונות, חלוציות. החלטנו לנסות לבוא לכיכר ים המלח, כיכר סדום, איך שקוראים לזה, ולעשות חיים חדשים, רעיונות חדשים, לעצמנו, למדינה. נאות הכיכר עדיין אינה יישוב חקלאי במובן הרגיל של המילה. עדיין לא הוחלט סופית איזה טיפוס של יישוב חקלאי יהיה זה. לפי כל הסימנים החיצוניים, הרי זה קיבוץ. המטבח משותף, וכן גם דירות המגורים, תוכנית העבודה וחדר האוכל. חדר האוכל נמצא עדיין בצריף, וצריפים וקרנות גרר משמשים כבתי מגורים. עלה הייתי בחור צעיר שהשתחרר מהצבא, שעבד עם ג'יפ במדבר, ורצה לעשות דברים נוספים. אהב את המדבר, אהב את בעלי החיים, אהב את החברים, אהב את החברותה, את החברים שלי, את החברות שבאו עם החברים ויחד, והיה פה כיף. היה קשה, אבל היה פה כיף, והיה תקווה שיהיה נהדר פעם. אבל לא באתם לעשות ציונות, באתם לחיות, נכון? באנו לחיות, שזה היה קשור בציונות, בטח באנו לחיות. איזה כיף לקרוא לצעירים הרפתקנים ציונים. איזה כיף, ומה ההבדל בין זה לזה? מה זה, מה קורה איתה שם? נסגור עליה זו, ננסה להבין מה הולך. חכי, חכי שם. חכי. תלב. אני רואה שהיא נתקעה שם חזק. הייתה פה שנתיים ולא הצליחה למצוא את הדרך. הצריף היה בדיוק בשטח זה, פה היה המקפח. בשטח הזה היה... ופה הייתה מיטה, אמירם גר פה, פה הייתה מיטה של יעקב, שם הייתה מיטה של סרול, פה מיטה שלי ופה שולחן. יובי, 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 במקום למשוך אותה, דחוף אותה. יופי. היא הייתה רווקה מוכשרת בקיבוץ קבוצת גבע.
מוכשרת מקשר או מוכשרת מכישרון? מוכשרת מכישרון. נועה אמרה שישנם כאן שני בחורים ש... ואני הייתי בשנת חופש. מה זה ש? שצריכים שיעודדו אותם אולי. היה שווה לעודד את הבחורים. מאוד. זה לכל החיים. מה? היו חתיכים? כמו שחשן. חבורת הצעירים שמטפסת כעת על הצוק עליו נבנה הצריף הראשון בחווה הצעירה הצליחה לעשות את הבלתי יאומן. בלא כל סיוע משמעותי מהמדינה הם גידלו את העגלים לעדר פרות דשנות שצמח וסגסג. הם גידלו דגים, נטעו דקלים, שתלו, גידלו וכתפו מאות דונמים של עגבניות, חצילים ושאר ירקות שהושקו במים מליחים. מעשה בראשית שטרם היה כמותו בהיסטוריה של המקום הזה. מעשה שבזכותו המובן מאליו של היום יכול להיות כל כך מובן, כלומר חקלאות החורף המסגשגת של יישובי הכיכר. אתה גם בלי להיות חכם גדול, אתה מכיר את הארץ שלך ואתה מבין שיותר מחצי זה מדבר. וזה מה שיש, וצריך איכשהו לחיות עם זה. וצריך לשבור את האבנים ולאכול את המי בפנים, בשביל להתפרנס. תראה, את העניין של בערבה ידענו, שהתמרים הם בסיס החיים. כמו שפה הזיתים, בערבה, רגליו של התמר במים וראשו בשמש. אסא, הבא מקוסקינן שבפינלנד, הוא מהנדס חשמל. אך כאן חייב כל אחד להיות בקי בכל המלאכות, כדי לספק את צרכיו המרובים של היישוב. במקום נידח זה ועל אדמה זו, שהיא עדיין מתנכרת לעובדיה, כל אחד צריך להיות מוכשר לעשות כל מלאכה. עצלות ורפיון ידיים יחזירו את השממה לקדמותה. אתה חושב שיודעים על המדבר הזה משהו? מה יודעים? דבר, אנחנו מדברים על דברים וירטואליים לא מוכרים בכלל. תראה, לא, השאלה הייתה מאיפה התאסף הצוות הזה, שאחד זה מוישה וחצי, עם ההופעה ארוך יפה, שר יפה, עם קול גבוה, צבי חורש, מנהלל, איש חקלאות, מקצוען, מיכה, ממשרד החקלאות, ינקול מהשירות ההידרולוגי, אני מהמלכה לפיתוח חקלאי. ועוד... אתה יכול להסביר לי מה הדביק אתכם כחבורה? הרצון לעשות משהו. מה, שימם לכם? תראה, זה לא, כל החיים זה לא בנוי משום שעמום או לא. יש ציונות, מה יש? לא, זה כן היה, לפחות אצל אבא שלך זה היה בדיוק הנושא. הוא שם הרבה כסף כי הוא רצה להיות שותף במבצע הציוני. למילה ציונות יש יותר מפרשנות אחת, ובאמצע הצילומים, כפי שכבר יכולתם להתרשם, גיבורי הסיפור שלנו מחליטים להוסיף ולאתגר את המילה. לפיכך עולה ביתר שאת השאלה, מה מקומה של החרמנות בציונות? למה הגעתי? זה אשמת צה"ל. שמו אותי, אמרו לי פה, עד עכשיו 10 ימים. זה הכל, מה? טירונית, מה אתה רוצה? כן, הייתי בטירונות. כשבאתי פעם שנייה, זה כבר סיפור אחר. עכשיו אני מבקש פירוי. זה כבר היה כל מיני בעיות של לב ועניינים כאלו, אבל זה לא היה פעם שנייה. מה זה בעיות של לב? לא הייתה פה מחלקה קרדיולוגית למיטב ידיעתי. כמעט, כמעט, כמעט. תראה, אני התאהבתי בעצם באבא שלו. זאת האמת. אבא שלו? של מי? של זה, של ישראל אליאש. כן. והוא משך אותי פה, וזהו, ובאתי, והנה התוצאה. בקיצור, בלב החווה התרחשה טלנובלה ציונית על נערה שהתאהבה בגבר נשוי, ולימים נישאה לבנו של אהובה, שהיה אחד השותפים בחווה. האופנה בתנעולת המדבר היא שוב רגל יחפה, והוציאה למוניטין דרורה שבאה לנעות הכיכר לפני שנתיים. דרורה נולדה בתל אביב והיא מורה לפי מקצועה, אבל כאן אין מה ללמד ויש הרבה ללמוד. מה תל אביב חיכתה לי? לא היה לי שם מה לעשות.
לעיר הגדולה? כן, היא לא הייתה כל כך גדולה ולא כל כך מעניינת. ומה היה פה? פה היה הרבה מדבר, הרבה חול, מלא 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 חול. ואבנים יפות. תראה, גם עכשיו מצאתי. אני לא מאמין שרק בגלל אבנים באת לך. מצאתי עוד אבן אחת. סלע. הלכה למעשה, מאז שצולמו התמונות ההן ועד היום, אמירם שב ומדגיש שדרורה הייתה ועודנה אשתו הראשונה. זה היה כיף. זה היה מאוד מיוחד, זה לא... זה היה שונה, וזה היה ראשוני. והיה יופי. אני חושבת שזה המקום הכי יפה בעולם. כל הזה הוא במו ידינו חצבנו בקרקע עם תוריות, עיתים. אחייני, אחייני היה פה, אחייני היה פה. יובל שנים לעת הזה. היית מאמינה דימי? יש שמה עוד אחד. בתהילים יש פסוק נפלא. יעשה מדבר לאגם מים וארץ צייה למוצאי מים. ויושב שם רעבים. והמסע נמשך. אבי אסף מדמוני מפזר להנאתו ציטוטים סלקטיביים מן המקורות, תוך שהוא מוביל את הפמליה בין החממות והשדות. רק במושב נאות הכיכר הוא שב ומדגיש בגאווה, חיות כיום כ-70 משפחות. אי שם עמוק בתוך תוכנו, תמונים, קולות וזיכרונות. מראות רבים שכבר שכחנו. ותמונות העבר שוב צצות ועולות. מה באמת השתנה בשדות האלה, שואל אמירם ובולם באחת את בליל המזמורים של מדמוני. קיווינו שיום אחד אנחנו בתור מדינה שהמציאה את הטפטוף ובזה פתחנו דלת גדולה מאוד לכל חקלאות המדבר, הייתי בטוח שאנחנו נדע ליצור את הרובוט שיאסוף לנו את הזהב מהרצפה, את הזהב העגבנייה, מלפפון, חציל, פלפל וכל השאר. ואם אני חושב שהיום אנחנו באים אחרי 50 שנה ורואים פה שהשכונה של התאילנדים יותר גדולה מהשכונה של נאות הכיכר ועין תמר וכל הדברים האלה, אז ברור שהכשל הוא גדול מאוד. פה נשארו לפני 50 שנה. אוסף של מטומטמים. אף אחד לא הזיז את התחת שלו לקחת ולהשקיע בסיפור הזה. עושים סטארט-אפים על כל דבר. צפירת העיזים נשארה בצפון, בדיר של עין כמונים, וביעדרה אמירה מתקשה להרפות. שמירום, אתה יכול לוותר להם, אבל הוא מתעקש. איפה בריכות הדגים שבנינו, הוא שואל, ומדמוני לוקח את הפמליה לחוות דגי הנוי של טולדנו, אוסף אקווריומים ומיכלי פלסטיק שבהם גדלים דגי זהב אקזוטיים. אמירם מסרב להתרשם וממשיך בשלו. אני בטוח שאפשר לעשות כאן מדגה. אם לא רוצים את הקרפיון או יש בעיה של מכסות, זה אני לא יודע כרגע, אבל לפי דעתי את האמנון היאור או איזשהו אמנון נהדר אחר שהיום בנושא החלבון יש חוסר ויש ביקוש גדול לדגים, לפי דעתי, מכיוון שיש פה אפשרות לעשות שני מחזורים, זה מבקש. אז היה חברה בעם. עכשיו מישהו ששם את הכסף ולא נמצא שם, אז הוא לא מקבל משכורת או לא יקבל משכורת, אבל הוא שם כסף והכסף מובטח. אתה מבין? זאת אומרת, זה השקעה בחברה בעם. זה חברה בעם רשומה עם כל הזה, עם האזנים, עם כל מה שצריך. אז אנחנו ידענו בדיוק, זה אחד הדברים שלא יכלו לסבול אותנו בגלל זה. מה זה חברה בעם? מה זה לטיפונדיה? מה זה?
אמריקה? לא. בן גוריון בזמנו היה פה ב-1921, והוא אמר, לא אכפת לי קיבוץ, מושב, פרטי, לי חשוב שיהיה עוד דונם ירוק פה, והוא כל כך צדק, ולדעתי זה לזכותנו. בעיצומו של המסע נשלפים מהבוידם סרטי סופר 8 מילימטרים שצולמו לפני שהפוקוס בצילום נכנס לאופנה. הנה כאן טקס הנחת אבן פינה לבניית מבנה מרכזי למגורים באדיבותה של קהילת יהודי מדינת ויקטוריה באוסטרליה. ראש ממשלת ויקטוריה בכבודו ובעצמו הגיע לכבוד המאורע החגיגי שהסתיים אף הוא איך לא במפח נפש גדול. מי שנתן את הכסף נתן אותו עבור האנשים שפה. כן. המוסדות המיושבים לא נתנו לאנשים שפה לעבור לגור פה. לא גמרו את הבית. הקרן הקיימת גייסה את הכסף באוסטרליה, העבירה אותו למשרד השיכון, וזה טען שהיות ואינו בונה בערבה, הוא מעביר את הכסף לסוכנות היהודית, שעשתה בכסף כאילו היה כספה שלה. אני חשבתי כבר באיזשהו רגע לקחת כרטיס, לנסוע לאוסטרליה, אז זה היה רחוק מאוד. ללכת לרבי של מדינת ויקטוריה, להגיד לו בוא בוא בוא, תראה מה שהם עשו מהכסף שלך. כן. אבל מה שכן, מה שאני לא הספקתי וזה, אז באו הפתחניקים ופיצצו את זה, כי אף אחד לא ישב כאן. למשק שאיפה שאנחנו ישבנו הם לא התקרבו. והנה תחנה כמעט אחרונה במסע. בפתי המבנה שברבות השנים הושלם למענם של המתיישבים שהקימו את מושב נאות הכיכר, מפגש בין אנשי החווה של פעם ואנשי המושב של היום. מושב נאות הכיכר זה אישות בפני עצמה שהולכת לחגוג שנה הבאה, 40 שנה להקמת המושב. ואנחנו רוצים לראות איך באמת אנחנו מחברים בין הדברים. לא, אז בוא תציע הצעה, איך מחברים? איך מחברים? למה עזבתם את נאות הכיכר? זה המקום הכי יפה בעולם. תספר לו על זה. מקום, אני פה בחורף קר, שנמצאים פה עם שרבול קצר ורואים את השלג ממול על הערים, אין מקום יפה מזה. אני כבר לא הייתי פה, אבל אני יודע שגירשו אותם. אנחנו יותר מ-10 שנים פה, עמדו שורה של גנרטורים אחד אחרי השני, גנרטור, גנרטור. אז מביאים עוד אחד, בינתיים מתקנים את זה, בינתיים יש עוד אחד. היו 4 כאלה. זה רק דוגמה קטנה, אפשר גם בלי גנרטור. זה לא כך פשוט, זה טוב ליום או יומיים או לחודש. זה מאבק ארוך שפתאום אתה תופס את עצמך ואתה אומר, רגע, כמה כסף אנחנו הוצאנו על עורכי דין, על רואי חשבון, על כל מיני אנשים שיתנו לנו את הלגיטימיות ואת הרשות לגור פה בין הגבעות האלה. מה שלא היה מאורגן, לא היה קיבוץ ארצי, השומר הצעיר, תנועת המושבים, האיחוד החקלאי, אני לא יודע מה. לא היה קיים. לא היה בתודעה בכלל. כל זמן שהם לא הצליחו, ושזה היה סתם ניסיונות, אז כולם הלכו איתם. ברגע שהיה הצלחה, כולם רצו להגיד, ההצלחה היא שלנו ולא שלהם. אני גאה בזה שהקמנו כאן קהילה. של הרבה מאוד אנשים טובים שחיים ביחד בצורה מעולה ועם חינוך מעולה ומקלקלים לא את עצמם ומקלקלים את עצמם ועושים את זה בצורה מאוד מכובדת. מה שאני מקבל ממך זה אכזבה וחבל לי על זה, כי אני לא חושב שיש לך ממה להיות מאוכזב. זו הייתה שעה מוזרה, מפגש כמעט בלתי אפשרי בין הבניות מציאות כה שונות זו מזו. למרבית המזל, בדיוק ברגע המתאים, נמצאו עוד סרטים בבוידם. סרטי הטיולים של חברת נאות הכיכר. פיתחנו לא רק חקלאות, גם תעשייה. את התעשיית תיירות. היום כל אחד תופס ג'יפ, אז הוא רץ לנגב. אז היה אזור סגור. הנגב היה בשביל מילואים. ומבריחים. הטיולים נולדו
מהאהבה לאזור הזה, מההבנה שזה פרויקט יוצא מן הכלל, של לפתוח את הדלת לחלון יפהפה של נוף ושל הרפתקה ושל ארץ נהדרת. ורק מי שבא מרקע של מדבר וסיירת וג'יפים וקומנדקרים יודע שאפשר בביטחה לקחת אנשים, ולו אנשים עדינים ודומיהם, ואפשר לקחת אותם בביטחה ללב המדבר, לחוות להם 2-3-4 ימים בתוך שקי שינה על קרקעית הנחל, ולחוות את המיליון כוכבים ואת האוכל ואת האבק ואת השקט, ושזה לא מפחיד וזה לא מסוכן. אם אתה עושה את זה נכון, זה לא מסוכן. טיולי המדבר של נאות הכיכר היו מה שמכונה היום טיולים אתגריים. הבלתי אפשרי היה בהחלט אפשרי, וההסתבכות הייתה לחלק בלתי נפרד מהחוויה. חברת הטיולים של נאות הכיכר, בניגוד לחווה החקלאית, זכתה גם לתמיכה מסוימת של הממסד. מנכ״ל משרד ראש הממשלה, טדי קולק, הבטיח להעניק סיוע לחברה, בכפוף לחתימת הסכם עם חברת תיירות זרה. זה העמיד אותי בדילמה קשה, כי אני לא הכרתי חברות זרות, ולא הכרתי חברות זרות שרוצות את זה, וזה חייב אותי לשבת וללמוד את כל הנושא מאוד, מאוד עמוק, שבסופו של דבר הבנתי שיש לי סיכוי אחד, יש חברה צרפתית צעירה מאוד וחדשה מאוד של צוללנים, שנקראת קלוב מדיטרנה, שזה מועדון ים תיכון בעברית, ושהם צעירים ושהם אוהבים כל מיני הרפתקאות, וגם הם יהודים. טוב, נסעתי לפריז, אמנם לא ידעתי מילה צרפתית, והגעתי למשרד שלהם, שזה היה מול רול הבורס, זה במרכז פריז. למזלי, תמיד במשרדים האלה יש בנות שהן המזכירות יודעות אנגלית קצת, ועזרו לי ותרגמו לי, ובסוף הסיפור הוצאתי מהם חוזה ל-600 איש בקיץ. חלפו עוד כמה שנים, ובינתיים הגיע 1967, ועימה הניצחון במלחמת ששת הימים. ונפתח לנו הים האדום, ולנו היו כבר 5 כלים אמפיביים גדולים, שזה הייעוד שלהם בחיים, כי זה כלים גדולים שאפשר לשים 22 איש, עם ציוד, עם הכל, עם בלונים, בלי בלונים, עם אוכל, מים, ולנסוע, ולרדת לרדת לים הנהדר, ולעלות בקניונים ובכל ה... זה תלת מימדי כזה. פתאום גם נגלה לנו כל העושר של הים האדום, מבחינת סלעים, אלמוגים, דגים. זה אושר, הכל ריק. סוף המסע בחזרה לבית בעין כמונים. שמי רום, תוציא את הכל, הכל, כי עוד מעט הסרט הזה יסתיים. הבטחת לצפירה הקטנה, ואלברט ביקש כבר לפני הרבה הרבה שנים. אתה יכול לוותר להם, אז תוותר. זה שאתה בא עם הכסף שלך זה בסדר, אבל בכל העולם, לאזורי פיתוח, את התשתית המדינה נותנת, והתשתית זה הכשרת שטח, מים, חשמל, דרכים, ניקוז, ביוב. זה דברים שהמדינה צריכה הייתה לתת, ובזה הם תפסו אותנו בביצים. ואחד הדברים שלא יכולנו לעמוד בכל המטלות האלה, זה שלא היו מוכנים לעשות לא את הדרך ולא חשמל, היו שם גנרטורים שלנו זרוקים אחד אחרי השני. אחרי יותר מ-10 שנים, כשהעברנו את הכל לסוכנות, אחרי צו בורר וכל הדברים האלה, אז תוך כמה חודשים
מתחו לשם אספלט, כביש, שאתה תראה אותו ישנו עד היום, כביש וקו חשמל וקו מים ועוד הכשרות שטחים וביוב, הכל פתאום היה ישנו. זהו. אבל אתה לא כועס. חס וחלילה. העיקר שאתה לא כועס. לא, למה הבא לי? יש לי כל הדברים, צרות חדשות, מה? צריך להמציא את הצרות. נכון שנחמד הפלסטיקויני כזה. זה נגמר, זה עבר, קצה חלום ודי. במקום זה הונחה אבן הפינה להתיישבות קבע בכיכר סדום. ביום י"ז באדר א' תשי"ט, 25 בפברואר 1959, על ידי קבוצת חלוצים, סיירי מדבר, נאות הכיכר, אשר חידשו פניה של כיכר סדום, הפריחו שיממות עולם והמתיקו את האדמה המלוכה. טקס היובל לנאות הכיכר.